הנה מאיה בשלג. מאיה, להסתכל לאבא. מאיה, אתם יכולים לראות כמה שלג יש פה. אני פה עוד שנייה נופל. הנה רחלי עובדת. מאיה, איפה אבא? תראי לאבא, איפה את בשלג? עכשיו אתם יכולים לראות פה את הבית. והנה עכשיו אנחנו נלך. ואין האוטו של רועי. פשוט מדהים מה קורה פה. תראו כמה שלג יש לנו פה. מדהים, אה? הנה הכניסה לבית. והנה מאיה, פפאיה בשלג! וואו, פפאיה! מה קורה? רחלי, את עובדת? את עובדת? איך את בשלג? מסתדרת? יופי. פפאיה! הלו, מאיה, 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 מאיה!